טוב, בשביל שיהיה איזה משהו שימושי מכל הקורס GIS הזה, אז מצאתי פה קובץ של המצלמות מהירות, ואני רוצה להשתמש בו ב-GIS. אתם רואים שיש פה מיקום ברשת ישראל, באמת שיש גם מיקום ב-WGS 84. אני רוצה להשתמש בזה בשביל הפרויקט שלי. אז דבר ראשון, מה שאני צריך לעשות, אני צריך להמיר את הקובץ אקסל הזה לקובץ טקסט מופרד ש-QGIS יודע לעבוד איתו. אז אני עושה פייל, save as, ונשים את זה באיזושהי ספרייה זמנית שאני אוהב להשתמש בה, והכי נוח לעבוד עם CSV, תכף אני אראה לכם גם למה. אז יש לי את ה-CAMS ITM, ויהיה לי איזה פועל ב-CSV, אני דורס קובץ שכבר קיים, אני מאשר לו, וזהו, יש לי את הקובץ. בואו נראה מה יצא. אני מסתכל על זה באורך טקסט, לא באקסל, שאפשר יהיה לראות באמת מה יצא. אז מה שיש לנו פה, יש לנו פה ערכים שמופרדים בפסיקים. כל פסיק כזה זה אומר עמודה חדשה בעצם. יש לי עמודת X, עמודת Y, עמודת ID, ויש לי את ה-X ברשת ישראל, ואז פסיק, ואז ה-Y ברשת ישראל, וככה הלאה. וזהו, שמרנו את הכל.